בפרקים הקודמים של רני רוברה. היי דר. היי. רני מחליטה להגשים חלום ילדות ולהתחתן. אולי יותר מוכר. בידיים היא טסה לאוסטרליה. I've already been working on my accent. Wallaby, didgeridoo, Hugh Jackman. So, חוששת מהצ'ארם המאפנט שלו, רני מחליטה להפסיק לעקוב אחרי פייסבוק. Well, good luck. Thanks. You too. Ta-da! Ta-da! רני שלנו כל כך רצתה להיות שלך שמארץ זבת חלב ודבש לאוסטרליה היא ברוכה. השאירה מאחור חבר לעתיד לשעבר לשעבר לעתיד משהו מורכב באופן מטריד אי שם שנה עברה עם סלפים וויכוחים בקבוצה. סוף סוף התברר, נאחי לחוצה. עברה לסיום לפני שנחתוך. Can I be the first to say, ew? אביחי ורני, מזל טוב ליום נישואיכם ממשפחת גוטמן מאוסטרליה. מזל טוב! מזל טוב! לרני ואביחי, מאחד לכם המון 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 מזל טוב, שתזכו לחיים פשוט מאושרים, שיהיה לכם המון בהצלחה. אני מצטער שאני לא יכולה לחגוג איתכם, אבל כדי שיהיה לכם שמח ושתחגגו כמו שצריך, מישהו צריך לשמור, אז זה מה לעשות. אוהב אתכם. היי רני, המון מזל טוב על החתונה שלך. אני אוהבת אותך המון המון המון, ואני מתגעגעת, וכן, מזל טוב. רני, כפרה עלייך, המון מזל טוב, חבל שאני לא שם, ויאללה הגיע הזמן, יאללה ביי. אז אתה רני ואבי, שיהיו לכם חיים שפחה ושמחה, אושר ואושר. Hang on a sec, I understand that not everybody understands Hebrew, so congratulations! May you have a life full of happiness, and blessing, and wealth! ושתזכו לבנות בית נאמן באוסטרליה! And may you build a true house in Australia! מזל טוב! מזל טוב, רמי נבחר. מזל טוב, רני. רננה יקרה, הודעת וידאו מאיש המערות, הידוע בכינויו רונן מאוסטרליה. אמנם אני קצת מצונן ונשמע ככה, אבל בכל זאת נרתמתי למשימה להגיד לך מזל טוב, לאחל לך חיים מאושרים. ברכה, שמחה, הצלחה, בית נעמה בישראל, מזל טוב! רני ואביחי, מזל טוב, אנחנו נחשוב עליכם ביום שמחתכם, אנחנו מקווים לראות הרבה הרבה תמונות ושיהיה לכם חיים שמחים, מאושרים ומלאים בלחן, בשמחה, בשירה, במוזיקה ובאהבה. אנחנו אוהבים. We wish you lots and lots and lots of הצלחה and mazel in building a bayit ne'eman בישראל עד 120 and we love you. Amen. And bring a lot of nachas to you and your family. And your hubby. And we'll see you soon. Hey Rani, mazal tov, good news, enjoy the weekend, fantastic journey, we miss you. Mazal tov Rani, have the best time, we love you, mazal tov. Mazal tov. Oh I'm a gummy bear, yes I'm a gummy bear, oh I'm a yummy tummy funny lucky gummy bear, I'm a jelly bear, yes I'm a gummy bear. Gummy bear.
I'm a gummy bear.